שהקימו את ליין המקרנים החדש לשנת 2013. מאוד שמח שאמסון יכולה להגיד ליין מקרנים ולא מקרן אחד או שני מקרנים. אחרי שכבר השתכנענו שמקרן זו הבחירה הנכונה, אז למה אין לך? שלוש מאתיים גם ממשיך, והתשע מאה ושמונה מאה שכולם כותרת של עלייה. אנחנו נעשה עכשיו סשנים של הדגמות של 900 בחדר. תפני, לא בטוח שיש משקפיים לכולם, תכף נראה, יש 9 זוגות. משקפיים בשבילה? יאללה, טוב. תערב. לא שלי. הזוכה גר בבת חן. זה בא בלי משקפיים. רגע, צריך. תודה, חייך לה. תודה רבה. שם.